אומר רבנו הארי הקדוש, שהיום שמסיים את כל הימים הקדושים של התשובה של חודש אלול והחגים והמועדים של חודש תשרי, זה שמיני עצרת שמחת תורה. מה היסוד, השורש הרוחני של שמחת תורה? אומר רבנו הארי הקדוש, זה החופה. כמו שחתן וכלה מתכוננים לקראת החתונה, וכמה התרגשות, כמה הכנות יש, אבל הרגע הגדול ביותר זה שהם עומדים מתחת לחופה. בשמחת תורה, אנחנו הכלה, הקדוש ברוך הוא זה החתן, ויש את החתונה ואת הקידושין של כלל נשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא. לכן זה יום מאיר מאוד, יום קדוש מאוד. כל העבודה שלנו של חודש אלול וחודש תשרי זה בשביל שמחת תורה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.